היום נשאל אתכם, מה מוכיחה שירת אוצו עצה מתוך שמחה? הקשיבו היטב, וכך תדעו מהי התשובה. לא, אתה לא תגיד לי מה לעשות. מה? לא אמרתי כלום, רק פזמתי ניגון. מה? סליחה, לא דיברתי אליך. לא, חכה ותראה, התוכנית שלך לא תעבוד. אלי, עם מי אתה מדבר? בנדי, אתה מקשיב לשיחות פרטיות שלי? חשבתי שאתה מדבר אליי. אני לא, לא, אמרתי לך כבר, אני לא עושה את זה. אלי, אני לא יודע עם מי אתה מדבר, אבל אנחנו חייבים לבחר לחברות של הלהקה. השעה כמעט 3. אלי, הכל בסדר? אתה כאילו שומע קולות בראש? איך אתה עושה את זה? אוף, דיברתי עם העץ הרע שלי. הוא מנסה לשכנע אותי לבזבז את הכסף שאני חוסך לקניית סט ליקוטי שיחות בשביל כדורסל חדש שכמעט כל הילדים בכיתה שלי קנו. אני לא רוצה, אבל הוא ממשיך לנסות לשכנע אותי שאני כן רוצה לעשות את זה. עכשיו אני מבין. אולי לסנדי יהיה רעיון טוב בשבילך. שלום חבר'ה, הגעתם בדיוק בזמן. מה שלומכם? מרגישים את האווירה של חודש אדר? מצוין, ברוך השם. אני מקווה שנלמד ניגון שמח לכבוד חודש אדר. כמובן, הניגון של היום קשור לא רק לחודש אדר, אלא גם לסיפור של פורים. הניגון של היום הוא... עוצו עצה! רגע, מי הלחין את הניגון הזה? הוא היה חסיד חב"ד? אחד מרבותינו נשיאנו? להפך, הניגון הזה הגיע מחוץ לחב"ד, אבל מאז שהתחילו לשיר אותו אצל הרבי לפני 70 שנה בערך, הרבי אימץ אותו בחיבה והתחיל לשיר אותו בעצמו, או לבקש מהחסידים לשיר אותו לעתים קרובות מאוד. כשהקליטו את האלבום השמיני של ניגוני ניחוח, הרבי ביקש להוסיף לשם גם את הניגון הזה. וואו, אני כל כך מתרגש. יש לך וידאו של הרבי שר את הניגון הזה? הנה, כאן הרבי מוחא כפיים לשיר עוצו עצה אחרי תפילת מנחה. רגע, מצאתי עוד אחד. גם בכינוסי ילדים, הרבי ביקש הרבה פעמים מהילדים לשיר את הניגון עוצו עצה. שימו לב למחיאות הכפיים והשירה של כל הילדים בכינוס, ובמיוחד למחיאות הכפיים של הרבי, בחיות ובהתלהבות. אבל איך הניגון הזה קשור לפורים? לא שמעתי שם את המילה אמן או מרדכי. רגע, אולי העצה, מיוצו עצה, היא הבת של העץ שתלו עליו את אמן? אוי, אלי, עצה לא קשורה לעץ. טוב שהזכרת, אלי. זה סיפור מפורסם. אמן ראה את מרדכי שואל את הילדים מה הם למדו בחיידר. אני יודע. הילדים עלו את הפסוקים אל תירה, הוצו עצה ועד זקנה. מרדכי הבין שאין מה לפחד מהמן הרשע, וכל התוכניות והעצות שלו התבטלו. אז זה הקשר לפורים. בדיוק, וזה גם הקשר לכל הילדים היהודים. כל אחד מאיתנו אומר ליצר הרע שלו, אני לא מפחד ממך. כל העצות, התחבולות והניסיונות שלך להוריד אותנו מהדרך הטובה, התבטלו. זה בדיוק מה שאני אומר לו. כשאנחנו שרים את הניגון מתוך שמחה, כולם רואים שאנחנו לא מפחדים מהיצר הרע. נהפוך הוא, הניסיונות של היצר הרע להכשיל אותנו רק מקבירים ומוסיפים חיות בלימוד התורה ובקיום המצוות, בהתלהבות ובשמחה שמשפיעה על כל החברים וכל המשפחה. אני חייב ללמוד את הניגון הזה טוב טוב,
כדי שיהיה לי מה לשיר בפעם הבאה שהיצר הרע יתחיל להתעסק עם קופת הליקוטי שיחות שלי. אני חושב שאנחנו מוכנים. 1, 2, 3, ו... היינו סנדי, בנדי ואלי מלהקת זינגר וניגן, להתראות עד הפעם הבאה. השאלה שלנו להיום היא, מה מוכיחה שירת אוצו עצה מתוך שמחה? בווידאו מספר 638 שאלנו אתכם, מתי מוכנים החיילים להגעת הגנרל? והתשובה הנכונה היא 2, הם חייבים להיות מוכנים עוד לפני שהוא בא. והזוכה הוא החייל בצבאות השם, אריאל ברבי שירן מבאר שבע. מזל טוב עם הולדת שמח לחיילת בצבאות השם, שיינה פרידמן מפתח תקווה. שנת הצלחה בגשמיות וברוחניות, שתמשיכי להיות חיילת נאמנה בצבאות השם, ולהעניק לרבי משיח צדקנו נחת חסידי אמיתי.